ברוכים הבאים לכנס השני לזכויות אדם ציוני. אני רוצה לשתף אתכם בהרגשה שליוותה אותי במהלך כל הארגונים לכנס הזה. אני מרגיש שאין סמלי יותר מבית התפוצות, מוזיאון העם היהודי, לארח את הכנס הזה. העם היהודי לא היה ריבון בארצו, אילו לא קשר בגורלו לאומים אחרים, לאומים השותפים להגשמת החלום הציוני. המושג זכויות אדם הינו נדבך חשוב במורשתו של העם היהודי, אולם במרוצת השנים הפך המושג למילת גנאי. צמד המילים הזה הפך על ידי ארגונים כמו בצלם ודומיהם ככלי לתעמולה אנטי-ציונית וככלי לניגוח מדינת ישראל, ומכאן חשיבותו של הכנס הזה. באנו הנה במטרה להראות שציונות וזכויות אדם שלובים. אני מודה לכל הדוברים הנכבדים שהגיעו כדי להראות זאת. תודה מיוחדת לאדי וחגית, שותפיי לדרך על היוזמה והובלה של הכנס הזה. כרכז אם תרצו באוניברסיטת תל אביב, אני רוצה לומר בשם כל הסניף שאנו גאים לארח את הכנס הזה כאן באוניברסיטה. אני מזמין את מתן פלד, מנכ"ל התנועה, להנחות את המושב הראשון. שיש. שלום ערב לכולם. רוצה שאתחיל, אני כבר רוצה להזמין למושב הראשון את האורחים היקרים שלנו, מר פיני בדש, משפחת דין נועם שפטל. ובבקשה עוד כיסא. קל תושייה. מזל שארנון מאחר, הוא לא ידע שלא היה לו כיסא. יום זכויות האדם הבינלאומי מצוין כל שנה ב-10 בדצמבר. להנצחת ההכרזה בדבר זכויות האדם, אשר נחתמה בעצרת הכללית של האו"ם ב-10 בדצמבר 1948, אחרי ימי השחור של מלחמת העולם השנייה. הציונות, אשר הולידה לאוויר העולם את מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, מצליחה, למרות כל אתגריה ואויביה, מכפישיה ומוציאי דיבתה, לאכוף במדינת ישראל יותר זכויות אדם ואזרח מכל מדינה אחרת במזרח התיכון ויותר מדינות שונות באירופה. במצרים יורים במפגינים, בסוריה ובעיראק עורפים ראשים, רודפים אחרי מיעוטים, רוצחים ילדים, אונסים נשים, סוחרים בילדות. בלבנון כל קבוצה דתית עם מיליציה שבלי נשק לא תוכל להגן על עצמה. בנשים בסעודיה אסור לנהוג. הומואים נתלים באיראן. הנוצרים בבית לחם הם מיעוט נרדף, ובעזה משתמשים בילדים כמגן אנושי. מדינת ישראל היא וילה בג'ונגל. וילה בג'ונגל פראי ואכזרי שאין כדוגמתו. מבחן התוצאה מוכיח שמדינת ישראל, המדינה הציונית, היא המקום היחיד במרחב בו כל אזרחי ישראל מוגנים וחופשיים ויש להם ביטחון מוחלט לומר מה שהם רוצים ולבטא את תרבותם באופן מוחלט. זאת האמת הפשוטה. בישראל מכהנים שופטים ערבים, בין הרופאים, השוטרים, הלוחמים בצה"ל, אפשר לראות דרוזים, יהודים, נוצרים, צ'רקסים, מוסלמים, כולם עובדים ביחד למען מדינת ישראל. למרות הטרור והרצח, למרות ההסתה ולמרות תעמולת השקר נגד ישראל, אנו מוצאים את עצמנו כנקודת אור במרחב של חושך מוחלט. זו, שוב, האמת הפשוטה. אבל האתגרים רבים והסכנות רבות מאוד. אם נשאל מה משותף לכל המשתתפים בכנס הציוני היום למען זכויות אדם, נגלה שהתשובה היא לא הוא נוצרי, הוא דרוזי, הוא מוסלמי, וכולם ביחד בעד ישראל. התשובה היא קשה הרבה יותר. כמעט כל האורחים בכנס היום הם אנשים שנתונים בימים אלה, או היו נתונים בעבר,
לאיומים והסתה נגדם ברצח ובהרג. ארנון סגל, פעיל זכויות אדם בהר הבית, מאוים באופן יומי על ידי האסלאם הקיצוני. עובד חוגי, פעיל למען תושבי דרום תל אביב, מאוים באופן יומי על ידי קבוצות מסתננים מאריתריאה וסודאן. פיני בדש, ראש מועצת תומר, סבל מאלימות ואיומים רבים מכנופיות בדואיות בנגב. ענית חזקיה, יושבת ראש עמותת הקול האמיתי למען ערבי ישראל הציונים, מאוימת על ידי תנועות אסלאם קיצוניות. הכומר גבריאל נדף, שבנו הותקף והושפז בגלל תנועות אסלאמיות קיצוניות ובגלל הסתה של פוליטיקאים ערבים שמשתמשים שמנצלים את הבמה שלהם להכפשה, את כנסת ישראל להכפשה ולהסתה. הרב יהודה גליק, שיגיע לפה גם, רק לאחרונה ניצל מניסיון התנגשות שספג 4 כדורים בבטן, על מה? על זה שהוא פעיל למען זכויות אדם, זכויות של חופש פולחן בהר הבית ליהודים. מה? מדינת ישראל היא במלחמה אמיתית על זכות קיומה כמדינה יהודית ודמוקרטית. זאת מלחמה אמיתית שבה אנחנו רואים איך ההסתה והתעמולה נגד ישראל הופכת בין רגע מדיבור למעשה. זאת מלחמה אמיתית, אלה לא סיסמאות. בכנס הציוני היום לזכויות אדם, שאני מאוד מאוד גאה שתנועת אם תרצו לקחה על עצמה כבר פעם השנייה, אנחנו לקחנו על עצמנו להוביל אותו. במדינה היהודית והציונית שעכשיו כרגע, כמו שאמרתי, המלחמה על זכותה להתקיים, אני רוצה רק לומר דבר אחד, לכל האויבים שלנו שנלחמים על הזכות שלנו, ולכל האנשים הטובים והאמיצים שנמצאים פה ושיעלו בלעולם אחרי זה, אנחנו ננצח, הציונות תנצח. אין דרך אחרת, כי במבחן התוצאה, הצדק איתנו, במבחן המעשה ובמבחן הרוח. אנחנו נתחיל במושב הראשון, המושב הראשון הוא סוגיות אזרחיות. חשבתי איך אני אחלק את הקהל, את השאלות איתכם. אמרתי, אנחנו נתחיל מהדרום לצפון. נתחיל משאלה לנגב, ירושלים, תל אביב, ואחר כך אני אקח מתוך זווית משפטית, או מתין שפטן, יעטוף את הכל. קודם כל, כדי שאנחנו נתחיל בשאלות, הייתי מאוד מאוד רוצה, ככה בסדר שאמרתי, מדרום צפונה, שכל אחד טיפה יסביר מאיפה הוא בא, מה האתגרים שהוא מרגיש, ולזה יש לנו 5 דקות. טוב, אני מעומר. אני בכלל נולדתי בנגב, אני מושבניק. נולדתי בנגב, אני מ-89 ראש מועצה. הייתי גם 2 קדנציות בכנסת בכפל תפקידים, פתרתי בגלל החוק איסור כפל תפקידים. אני פה בגלל שאני, יש תחושה, לא יש תחושה, יש מציאות קשה אצלנו בנגב, שיש 2 מדינות, מדינה בתוך מדינה. יש מדינה ששומרת חוק ואזרחיה שומרים חוק, משלמים מס הכנסה ומשרתים וכו' וכו', ויש מדינה שכל הכלכלה שלה כלכלה שחורה, כל החוקים הם אפילו לא בגדר של המלצה, והבעיה היא פה שהמדינה וכל ממשלות ישראל, אפשר לשים את דור אחרת, כולם טיטו את הבעיה מתחת לשטיח, ואף אחד לא רצה לנגוע בתפוח האדמה הלוהט הזה. היה לאחרונה כמה ניסיונות שעדיין לא הצליחו. אם אני אתחיל במשפט אחד שבן לי אומר לי, נשמע, אתה שומר חוק ואני משתמש עם החוק נגדך. והמשפט המפתח שהוא אומר, כל דבר רצים לבגץ, כל דבר זכויות אדם, כל דבר אצבע זו, הצביע ב-92 על חוק כבוד אדם וחירותו, אנחנו, בית המשפט העליון, הפך את זה לחוק כבוד העבריין וחירותו. בית המשפט העליון, ואולי, לא יודע מה דעתו של הפדין המלומד, אבל לצערי הרב בית המשפט העליון היא האור לגויים וחושך וצרה ליהודים, ויש לי טענות קשות, הם לא מבינים מה קורה בכלל, הם מסתכלים רק דרך החקיקה שנעשתה, זכויות אדם, זכויות אדם, זכויות אדם, לא מתחשבים בזכויות אדם של אנשים גרים מדרום תל אביב, ולא בזכויות שלנו. מי שהיום נמצא בנגב אחרי סורג ובריח, זה לא עבריינים, זה אנחנו. הבתים שלנו מבוגנים, הבתים שלנו מצלמות, הבתים שלנו מגדרות, היישובים שלנו מגדרות ומצלמות,
אנחנו מסודרים. ומי שלא מבין מה קורה בנגב, זה פשוט לא חי במציאות הזו. תדעו לכם, כל האוטובוסים בנגב נוסעים עם מוגני אבנים. כל יום יש פצועים, זריקות אבנים, אף אחד זה לא מגיע לתקשורת. כל הדברים לא מגיעים לתקשורת. בנייה לא חוקית, עבירה על החוקים שם היא יומיומית ואין אכיפה. כל יום, בהמונה, כמה היו? 5-7 בתים, 2,000 ישרסו. כל יום בונים בנגב 5 בתים, כל יום בממוצע, שתבינו. ומי אוכף? אין לי בעיה, שאני רואה את גבעת, איך זה היה שם, גבעת, חוות גלעד, 2 בתים, כל העולם זועק, בגץ, גבעת אולפנה, מנסרים בתים בעשרות מיליונים, נזיז אותם 10 מטר ימינה ושמאלה, ואצלנו כל יום בונים 10 בתים, 5 בתים, ולא מזה לאף אחד. לא מבינים את התופעה הזו, כן, חכירה. ואם כבר הצלחת בבית משפט, אחרי תהליך ממושך, להגיע ולהרוס בית, ממחרת בונים אותו, ובאים כולם בונים אותו, ואתה צריך לעבור את כל התהליך של הצו הזה מחדש. עד היום לא הצלחתי להעביר חקיקה שמי שהרס בית בנה אותו מחדש, מחרת, שנתיים מאסר, 30,000, 50,000 שקל קנס, עכשיו נפגשתי. הייתי בניחום אבלים אצל ליברמן, פגשתי את השר המשפטים הקודם, והוא ניסה להעביר כמה מהלכים כאלה וקשל. אז יש פה סלקטיביות באכיפה, ויש כאלה שיש להם זכויות, ויש כאלה שהם מדברים על זכויות. אני תמיד הגעתי יום אחד, אני חבר ועדה מחוזית, מישהו התחיל לצעוק לי גזען, וזה אמרתי, חבר'ה, אני מתאסלם. כדאי להתאסלם, ואני מתאסלם. אני יכול לבנות לא חוקית אף אחד. לא עושה לי כלום, אני לא משנה מס הכנסה, אף אחד לא עושה לי כלום, אני גם אפילו לא חייב לעצור באור אדום, ואף אחד לא עושה לי כלום. תבינו, כל הכלכלה בנגב היא כלכלה שלא עובר דרך הלמ"ס. אתן לכם דוגמה, עשו מכרז לאוטובוסים, מי רעת? 50-60,000 תושבים, צריך תחבורה מסודרת, לא את הטרנזיטים. עשו מכרז, חברת אוטובוסים זכתה, אוטובוס ראשון נכנס, נשרף, אוטובוס שני נכנס לשרף, וזהו, חזרו לטרנזיטים. כאילו, אוקיי, הבנו, המשחק הזה לא עובד, אז ממשיכים בכלכלה השנייה. פתחו מכון טסטים. כל המכוניות שם, חצי מהמכוניות שנוסעות בנגב, עברו טסט שלא ראת את המכון עצמו. אני אמרתי לשר התחבורה, תביא לי סובארו, בלי מנוע, בלי גלגלים, בלי כלום, תביא לי 600 שקל, אני אמרו לך טסט, אם תצא בב גרירה וכננת, באותה הזדמנות, אני אעשה את זה בחינם. וככה זה עובד, וכולם יודעים, ואף אחד לא מעיז. ואם מסמן לי לשרה דקה, אני רק אסביר, אני אגיד לכם דוגמה למשל. היה מקרה שאיזה ג'יפ BMW ניסה לדרוס מישהו אצלנו, לקחנו את המספר, התקשרנו למשטרה, ולא עשו כלום. אחרי שבוע אני התעצבנתי, הגיעו, אמרו לי, תשמע, האוטו הזה רשום על סקנה בת 87 מתל שבע. התקשרתי לביטוח לאומי, התקשרתי למס הכנסה, אמרתי, תסבירו לי איך בת 87 של BMW 800,000 שקל. אומרים לי, מאיפה מרעת? אני תל שבע, אנחנו לא נכנסים, לא מתעסקים את זה. אז יש זכויות, ויש זכויות יתר בצד השני. כן, רק ההתחלה. קוראים לזה צדק דיפרנציאלי. כן. ארנונה. צדק ברגע. סליחה? צדק ברגע. אני מתעסק על פרויקט, עיתונאי מקור ראשון, קטונתי מדבר פה ליד האנשים החשובים שלצידי לפני כמעט 3 שנים, יותר מ-3 שנים, הגיע אליי העורך והבעלים של דעה של מקור ראשון שלמה בן צבי והציע לי לכתוב מדור שבועי על הר הבית. זה היה נראה לי קצת הזוי, איך אפשר למלא כל שבוע על הר הבית, ובינתיים זה הצליח ועוד היה נפויה, כמו יש עוד הרבה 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 מה לכתוב. הר הבית הוא, כשאני שומע את פיני בדש, שאני משער מה יגידו אחרים פה, אני מרגיש שזה מיקרו-קוסמוס של מדינת ישראל. אמר אורי צבי גרינברג, שולט בהר, שולט בארץ, וזה גם לצד ההפוך, מי שלא שולט בהר ושולט בארץ, והמצב בהר הבית הוא סוג של אפרטהייד, אפליה גזענית מהסוג השפל שקשה לדמיין למי שלא היה שם, למי שהיה שם מעניין בהסכמה, בכל הרמות. להיות שם יהודי זה המעמד הנחות, אני מבין שגם בנגב, גם בהר הבית ביתר שאת, דרך
הגעתי לנושא הזה, אני חושב, לא לפני כל כך הרבה שנים, למרות שהוא היה מאוד מאוד לא מדובר, ואפילו בקהילות, קהילתי, גדלתי במקום שהיה לי את כל הסיכויים לדעת על הסיפור הזה, ולא ידעתי כלום, לא הייתי על הר הבית עד גיל 19, והגעתי אליו בעיקר באמצעות מה שמכנים הפסיכולוגים דיסוננס קוגניטיבי, בעברית אי-הלימה הכרתית. כלומר, מצד אחד, יהודים דתיים, יהודים בכלל, במשך 2,000 שנה התפללו, בכל הזדמנות, 3 פעמים ביום, בכל הזדמנות דתית הם מזכירים, מעלים את ירושלים על ראש שמחתנו, וירושלים זה ציונות, זה קודם ציון, ציון זה הר הבית, זה הר הבית ובית המקדש, והאדם הפשוט לא יודע שום דבר על זה. לא היה שם מעולם, הישראלי הפשוט, כן? בניגוד לצד שכנגד, שמסמן את זה ומעלה בכל הזדמנות את אל-אקצא על ראש שמחתו. אנחנו לא... ולאט לאט התברר לי ככל שחברתי בנושא הזה, שיש מי שטרח להשכיח מאיתנו את הסיפור הזה. אבל יש רבנים שאוסרים עלייה להר הבית. זה שיתוף פעולה של מצד אחד. יש זמן לשאלות. שיתוף פעולה מצד אחד של הרשויות הדתיות, הרבנות הראשית, ומצד שני של ההנהגה. והתקשורת, כל האליטות התגייסו כדי, והצליחו במשך עשרות שנים, במשך כמעט 50 שנה, להוציא את הר הבית מהלקסיקון של היהודי הממוצע. הר הבית, כשהתחלתי לכתוב אודותיו, הרגשתי קצת כמו, יש סיפור על בעלי המוסר, תנועת המוסר מאירופה, שהיו עובדים על המידות שלהם ככה לפני 150 שנה, היו רוצים לשבור את מידת הגאווה, היו נכנסים לבית מרקחת ומבקשים מסמרים, כדי לעשות מעצמם צחוק. ככה הרגשתי כשהתחלתי לדבר על הר הבית. מושג שנתפס כהזוי. לשמחתי מצאתי שותפים לדרך, ככל הזמן אני לא הייתי הראשון כמובן, ולא הלכתי בעקבות גדולים ממני, בעקבות גם הרבה רבנים. לאט לאט התבררה לי התמונה האמיתית, יש עוד מימי דיין ועד ימי נתניהו, מי שמעוניינים. הרבנים יגידו שזה אסור לעלות לשם, ומי שעולה לשם הוא עבריין, המדינה תוציא את כל מי שמתעסק עם הר הבית כהזוי, שיתוף פעולה כזה, ואז אף אחד לא רוצה, הרי אף אחד מאיתנו לא רוצה להצטייר כעבריין ולא כהזוי, התקשורת כמובן מאז ועד היום דרכה לצייר תדמית הזויה למי שעוסק בזה, וכדי להתגבר על זה צריך הרבה אנשים שיהיו מוכנים להיות משוגעים בהתחלה, להיות בעלי המוסר לעשות מעצמם צחוק, ולאט לאט מתברר שהמשוגע הוא דווקא הנורמלי. ארנון, תמנה רגע את כל התקנות, את כל האיסורים, כמו צ'קליסט, שיהודים יש בהר הבית. אני בטח אשכח הרבה מאוד. נתחיל למשל, אסור להתפלל, אסור להשתחוות, להשתטח על הרצפה, זה בעצם המצווה המרכזית שאדם שהיה, יש כל כך הרבה פסוקים שמתעסקים עם זה, והשתחוו להשם בהר הקודש בירושלים. זה המצווה המרכזית שאדם שהוא לא כהן ולא לוי היה עושה, ומצווה לעשות בהר הבית, מי שעושה את זה היום נעצר אוטומטית להניף דגל ישראל. לפני שנה, מי שניסה, את הקבוצה שניסה לעשות את זה, שרו התקווה שם והניחו דגל ישראל, קראו קריאת שמע, ועצרו, המשטרה אפילו ביקשה להאריך את מעצרם, למזלנו בבית המשפט המחוזי זה נעצר, כי הם הבינו שבכל זאת אין פה איזה, עדיין, אפילו במדינת ישראל אין סעיף בחוק שאוסר לקרוא קריאת שמע ולהניף את דגל המדינה, דגלי דאעש מונפים שם חופשי חופשי, קריאות להשמדת מדינת ישראל, קריאות יום יום להשמדת יהודים, קריאות הסתה לרצח איומים, גם אלימות פיזית. מותר לא להיכנס עם ספר תפילת עמידות? אסור, ספרי תהילים, אסור, אסור על עבירות פעוטות שהן לא נזכרות, עוצרים על מלמול או על אי ציות להוראות שוטר. המשטרה מאוד יצירתית שם בסעיפים שבהם היא... משטרת ישראל. כן, כן, משטרת ישראל. אבל יש חשיבה שערים בהר הבית. יש שער אחר. אתה מזכיר לי כל הזמן עוד דברים. 11 שערים יש להר הבית, 10 הם פתוחים למוסלמים, הגזע העליון, ואחד שער המוגרבים לאנשים ואזרחים סוג ב', כלומר תיירים, שהם בכל זאת מעמד קצת יותר עליון, נותנים להם להיכנס יותר מהר, ויהודים בעלי חסידות דתית, שהם המעמד הנחות, וכשהם צריכים תמיד לחכות, לפנות את כל הבוקר, אם הם רוצים לעלות להר הבית, אז אנחנו נדאג להוציא להם את החשק לעשות את זה, נמרר להם את החיים, נצלם אותם כאילו הם פושעים. במקרה יצא לי להיות פעם
בכלא, גם פעם כעציר, לא משנה את הנסיבות, וגם כמבקר, והתחושה בהר הבית היא מאוד דומה. מאוד דומה, יש תחושה שאתה בעצם זה שאתה עולה להר הבית, אתה פושע. אתה יהודי דתי שעולה להר הבית, אתה כבר פושע. אנחנו נדאג שאתה תחשוב פעמיים לפני שתגיע פעם הבאה. עובד, אתה גר פה במדינת תל אביב, אולי תספר לנו... מדינת דרום תל אביב, כבר מדינה אחת, עוד מדינה. קודם כל הייתי מציע לשפרות את הסטורים שבחוץ. מדינה בשלטון בג"ץ, הייתי מוסיף ליועצים משפטיים. זה גם לחשוב על נושא הזה. אפרופו המלחמה, פה ראינו את זה במבצע האחרון, ואנחנו רואים את זה. אז ככה, אני עובד חוגי, פעיל שכונות, פעיל לשיקום שכונות, שבאמת דואג לאוכלוסיות החלשות. אלה השקופים, שקוראים להם אנשים בהם שקופים. אני נכנסתי לנושא של המסתננים. הנושא של המסתננים מראשוני המאבק בנושא הזה. לדעתי מה שקורה עם בג"ץ במדינה זה למעשה הם הפקיעו את הדמוקרטיה מאיתנו. ואני אתן עכשיו, ואני כל הזמן אומר, מי שאמר בזמנו בג"ץ מנותק מהעם זה אני, ואמרתי, אם אתם רוצים תתבעו אותי גם. שאני אומר משהו אני מנסה. ואני אגיד לכם איפה זה התחיל הסיפור. עובד, אני גם לא רוצה לקטוע אותך, אבל יש לנו באמת עורך דין מקצועי שהיא עוד תתקוף את הנקודה של בג"ץ. מה שחשוב פה באמת לאנשים להבין גם זה המציאות שאתם חיים. לא, לא, אני אגיד את זה, אבל חשוב מאוד שאנשים ידעו מה קורה עם בג"ץ, בנושא של המסתננים. החוק הראשון שלמעשה בג"ץ ביטל זה ממשלת אולמרט. כי זכותו של אולמרט, אולמרט במפלגת העבודה, הייתה הנחיה של החזרה חמה. ואז עמותות, לא יודע איך לקרוא להם, שזו המכה שלנו. יש לו עתירה לבג"ץ. קוראים להם עמותות לזכות אדם, לא? אני קורא להם עמותות הזבל, סליחה שאני מבטא, אמרתי להם את זה בפנים גם. אז הפסיקה הראשונה של בג"ץ, שאסר על מדינת ישראל להחזיר החזרה חמה. מה הכוונה? אם היו בהם המסתננים, הם לא הסתננו. הם חיכו על הגבול, חיכו לחיילי צה"ל, חיילי צה"ל הכניסו אותם, ומשם הביאו אותם לדרום תל אביב. זו הפסיקה הראשונה, ואז בעקבות זה המדינה נתנה הגנה קבוצתית לכל האריתראים. זאת אומרת, מי שבא מאפריקה, יש קרוב ל-3 מיליון במצרים שמחכים להגיע, זאת אומרת, אסור להחזיר אותם, אין החזרה חמה. אחרי זה החוק השני עם הגדר. עם הגדר, עם החוק. עכשיו, לבג"ץ היה נראה שכביכול, הגדר היא מה שחוסמת. למעשה מה שחסם זה החוק. כי ברגע שהם באו לפה ואי אפשר לעבוד, אי אפשר לשלוח כסף לאריתריאה, אין להם מה לחפש פה. ואז בג"ץ פסל את זה גם. אחרי זה החוק עכשיו, לא מזמן, בג"ץ עוד פעם. אז הפסיקה האחרונה, אנחנו הגשנו, אני ביניהם, שהגשנו עתירה נגד המדינה בגלל המצב ה... ובשכונות דרום תל אביב, הביטחון האישי, מה שקורה שם עם הבחורות ועם אנשים, עם ההטרדות וכל התשתיות שקרסו ומה שקורה שם. שתבינו, מתוך 216 עמודים, שעמותות הזבל, ואין לי בעיה שיתבעו אותי, הם הגישו עתירה כנגד, ואז המדינה יחדה את העתירה, אחד מול השני. 216 עמודים אותנו בקושי הזכירו. הם דאגו שיהיה להם חוגים, הם דאגו שיהיה להם שידוכים, אז אני הצעתי להם שעשו להם יוגה ופילאטיס, אבל כנראה בגלל זה נפל החוק. דרך אגב, אני בזמנו, אני חושב, אני האדם היחיד שבכנסת זרק להם את תעודת זהות וביקשתי תעודה של מסתנן. עכשיו, לא עשיתי את זה, עשיתי בפנים עניין לחמישה ילדים, הלכתי את כולם לתת למען המדינה. אני כל כך מזדהה עם ביבי בנושא הזה שמה שקורה אצלנו קצת יותר חמור. אצלנו נוהגים בלי רישיון, לא בלי טסט, בלי רישיון. לא, אז אני אומר לך. אתה רואה אצלנו אוטו נוסע, אתה לא רואה נהג, הוא בן 8. משהו מטורף. עכשיו, אתה רואה עסקים,
מאות עסקים בלי רישיון. עכשיו, איפה הם פותחים את העסקים? ברכוש המשותף של אנשים. זאת אומרת, בחצר שלך, או במקלט שלך, באים ועושים עסקים. עכשיו, שתבינו לסבך את האוזן, בדרום תל אביב, יש חמש שכונות שלמעשה זה עוטף תחנה מרכזית, שכונת התקווה, שבירה, פלורנטין, האזור של העלייה. בקיצור, אנחנו במיעוט. הנתונים הם 37 אלף תושבים ישראלים, 70 אלף זרים. שתבינו על מה במה מדובר. עכשיו זה נושא אחד. עכשיו יש גם נתון שהם יודעים לשחק עם סטטיסטיקות. אז הסטטיסטיקה אומרת ככה שכל ילד עשירי בתל אביב זה ילד זר. אז אני אמרתי להם, זה לא ככה. כל ילד עשירי בדרום תל אביב הוא ישראלי. הנתונים שלכם שאתם משחקים איתם... יש לך גם ככה פחות מחצי דקה, אני לא רגע לוקח את זה. לא, לא, אז אני רוצה רק להסביר לכם מה המאבק שלנו. אנחנו נאבקנו בהתחלה, היה לנו דה-לגיטימציה בציבור. כי כל הזמן טענו, תושבי דרום תל אביב הם הגזענים, תושבי דרום תל אביב הם האשמים, שהם מזכירים את הדירות. עכשיו זה תפס. היום הגלגל התהפך קצת, אז היום הם מזדהים איתנו, כי אני עשיתי כמה מהלכים בכנסת, ושאלתי אותם שאלה פשוטה. כל חודש מביאים 3,000 מסתננים, שמים אותם בתחנה המרכזית. מישהו מהשלטון, מהעמותות, חשב איפה הם עושים את הצרכים שלהם? דבר הכי מינימלי. לא איפה הם ישנים, לא איפה הם אוכלים. צרכים. יצאתי בכנסת, אמרתי להם באיזה דיון בוועדה, והם הסתכלו, וכל אחד מסתכל על השני. זאת אומרת, אף אחד לא חשב על זה. 3,000 איש כל חודש מגיעים, שמים אותם בתחנה המרכזית? לא. אז יש לנו הישג גדול, קודם כל. זה התרגול עם החוק. עוד פעם, כי גדר של 10 מטר, יש חבל של 11 מטר. וגם יש מנהלות, אתה יודע, אנחנו רואים מה קורה בעזה. עורך דין שפטר, אתה שקט, אבל אני חושב שיש לך הרבה מה לומר, יש פה הרבה תסכול על, על, על בג"ץ, יש פה הרבה בלבול, לא תמיד אנשים יודעים מה בג"ץ ואיך, אנחנו צריכים את ההתייחסות שלך. טוב, ראשית אפשר לומר מיד שכל הבעיות ששמענו עליהן קיימות בזכותו במרכאות של הבג"ץ שלנו, שלא היה תמיד כזה, אלא הבג"ץ שלנו כפי שהוא נראה החל מתחילת שנות ה-80, זה לא תאריך מקרי, זה לא מועד מקרי, זה המועד שברק נכנס לבית המשפט העליון, פרופסור אהרון ברק. ומאז בג"ץ מצטיין בהעמדת פנים כאילו הוא מעוז של זכויות אדם, ולמעשה כפי שאנחנו שומעים הוא מעוז של שלילת זכויות אדם מתושבי ישראל היהודים וגם אלה שמשרתים בצה"ל, דרוזים, צ'רקסים וכיוצא באלה, ומעניק זכויות בניגוד לחוק, בעיקר למיעוט המוסלמי הערבי. זה בסיס כל הבעיות ששמענו כאן. רק כדי לסבר את האוזן למה אני מכוון. זכויות אדם של מערכת משפט נבחנות בראש ובראשונה בפסיקה הפלילית שלו. והנה אביר הדמוקרטיה, פרופסור אהרון ברק, שכיהן בבית המשפט העליון משנת תשל"ט עד שנת תשס"ה, שזה 27 שנים, כשהוא פרש, הוא הביא את מערכת המשפט שהוא עמד בראשה כנשיא במשך 11 שנים, וקודם לכן שימש כשש שנים, אם אני לא טועה, כסגן נשיא, כמשנה לנשיא של בית המשפט העליון. הוא הביא את המשפט הפלילי הישראלי למדרגה הכי נמוכה והכי מבישה מכל משפט פלילי, לא רק במדינה דמוקרטית, אלא אפילו בדיקטטורות אפלות, קרי,
אחוז ההרשעות בבית המשפט, במערכת המשפט הישראלי בתיקים פליליים, 999 תיקים מתוך 1,000 שמוגשים לבית המשפט מסתיימים בהרשעה. אלה מספרים שאני אומר באופן ודאי שהם גבוהים יותר מאשר אלה שהיו אצל סטלין, אצל מאו, כיום אצל אסד וקודם לכן אצל סדאם חוסיין. גם הם היו פיקחים מספיק כדי להראות שבתיקים של השלטון לא הייתה, לא היה חשיבות לגביהם, ששם היו זיכויים באחוז הרבה יותר גבוה מאשר מערכת בתי המשפט שלנו מזכה. ושוב, כלומר, בפן החשוב ביותר שבו נבחנת הגנה של בתי המשפט על זכויות אדם, קרי המשפט הפלילי, אנחנו המדינה הכי ריאקציונית בעולם מבחינה משפטית. אין לזה אח ורע. עכשיו, צד שני זה אכיפת חוק בררנית. העובדה שבית המשפט העליון יוצא מגדרו, מאפשר לגופי שמאל קיצוניים, כמו שלום עכשיו ודומיהם, לעתור בעתירות ציבוריות, כלומר, עתירה של העותר אין שום נזק שהוא יכול להצביע שנגרם לו באופן אישי. מאפשר בית המשפט העליון לעותרים ציבוריים לעתור להריסת בתים ביהודה ושומרון. כאשר מספר הבתים שנבנו שלא על פי היתר ביהודה ושומרון הוא אפילו לא 1/20 ממספר הבתים שבנו הבדואים בנגב והערבים במשולש ובגליל, אפילו לא 1/20 כמותית, ובגץ כל הזמן דן בהריסת בתים של מתיישבים ביהודה ושומרון, כאשר כמי שיושב בארץ, אמנם אני בכוונה לא אומר בתוך עמו, כי פירושו של המשפט, בית המשפט יושב בתוך עמו, הוא שבית המשפט מכיר את מצוקות עמו, את הלך הרוח של עמו, את הבעיות שהוא כבית משפט צריך לפתור בעיות של עמו, לכן לא אמרתי בית משפט שיושב בתוך עמו, כי בגץ מזמן לא יושב בתוך עמו, אלא אם כן עמו הוא עמו הפלשטיני. בגץ הזה עוסק ברגל גסה ובאופן בוטה כל הזמן בסוגיית הבנייה ללא היתר, אני גם בכוונה לא אומר בלתי חוקית, ביהודה ושומרון. שוב, יש כאן הדגמה בוטה כיצד בגץ מנצל את כוחו אל מול חדלונה הגמור של הכנסת ועושה ככל העולה על רוחו. אני מקווה שבהמשך אני יוכל להרחיב בסוגיה הזאת. רק הייתי רוצה שתיגע למשל בחוק המסתננים ובכל הסוגיה של המסתננים, כי לקחת את יהודה ושומרון כדוגמה, פה ממש הייתה דוגמה לכך שבגץ למעשה הפיל חוק. כן, שוב, דווקא סוגיית המסתננים, סוגיית פסילת שני החוקים האחרונים שבאו לעצור את צעדיהם של המסתננים, דווקא כאן יפה מאוד ההשוואה בין הליברליות המזויפת של בגץ בסוגיה הזאת אל מול הריאקציוניות שלו בהיבט שהוא ממש זהה במשפט הפלילי. ולמה אני מכוון? בגץ קבע בתחילה כשדן בחוק שמאפשר לעצור למשך 3 שנים ואחר כך לגבי חוק שמאפשר לעצור שנה מסתנן, בגץ קבע שאין לעלות על הדעת לעצור אדם מבלי לקבוע את אחריותו הפלילית, זה משפט מפתח, מבלי לקבוע את אחריותו הפלילית למשך תקופה לא של 3 שנים ואפילו לא של שנה. והנה אותם השופטים, ובראש ובראשונה השופט פוגלמן, בראש ובראשונה השופט פוגלמן, שכתב את הדברים הללו, עוצר, כי לאחר יד כל נאשם
שבגלל ששופטי ישראל רומסים את החוק בגיבוי בגץ ולא שומעים משפטים פליליים כמו שמחויבים לעשות על פי חוק, קרי, מהישיבה הראשונה עד הישיבה האחרונה, יום יום ברציפות, חוץ משישי שבת, עד לסיום המשפט. אם כך היה נעשה, כל משפט פלילי בישראל היה מסתיים מקסימום תוך חודשיים. והנה, מאחר ושופטי ישראל רומסים את החוק, ומקיימים במקום חמש ישיבות בשבוע במשפט אחד, הם מקיימים אולי ישיבה אחת בחודשיים, כתוצאה מכך חולפות 9 חודשים, שבהם בית המשפט על פי חוק גם היה חייב לסיים את התיק, אבל הוא לא סיים אותם. והנאשם נמצא עצור עד תום ההליכים. חלפו 9 חודשים, הוא צריך להשתחרר. ואין שופט יותר מפוגלמן שחותם כמעט באופן אוטומטי על הערכת מעצר כזה, מבלי שלא רק שלא נקבעה אחריותו הפלילית של הנאשם באותו שלב, אלא החוק קובע שיש לו חזקת חפות. ופוגלמן ולא אחר, אוטומטית, ממש אוטומטית, מאריך מעצר של נאשם כזה, פעם ב3 חודשים, ועוד 3 חודשים, ועוד 3 חודשים, עד שהמשפט יסתיים, לפעמים זה לוקח 2.5 שנים. כלומר, לשיטת בגץ, אם אתה ישראלי, אזרח ישראלי, הרי מותר לשלול לך את חירותך ללא מגבלה של זמן בכלל. יש נאשמים שאני הצגתי בבית משפט, עד שהמשפט שלהם מסתיים, היו 3 שנים ויותר במעצר. 3 שנים ויותר מבלי שנקבעה אחריותם הפלילית. ואילו אם אתה מסתנן אריתראו סודני, אז בא בגץ ואומר, אנחנו אותך לא יכולים להחזיק בשום נסיבות שנה בבית סוהר. למה? מסביר פוגלמן, כי הוא לא יוכל למצוא בת זוג. איך הוא ימצא בת זוג? איך הוא ימצא בת זוג? ככה כתוב בפסק הדין. איך הוא ימצא בת זוג? בסדר, איך הוא ימצא בת זוג זה יופי. מה עם ישראלי? איך הוא ימצא בת זוג אם אין לו? זה לא מעניין את פוגלמן. אף פעם לא עניין אותו. ואני אומר שוב, זאת הדוגמה כיצד יש העמדת פנים מזויפת, שקרית, מטעה, כאילו בגץ הוא מעוז של דמוקרטיה, ובפועל הוא מעוז של אכיפת חוק בררנית, כאשר כל מסתנן נהנה מזכויות באופן בלתי חוקי, וכל ישראלי נשלל מזכויותיו החוקיות. מישהו רוצה לשאול שאלה מהקהל? אני רק רוצה להמשיך על העניין הזה של בגץ. בגץ, אני תפסתי יום אחד קצת לפני סיום של אותו פרופסור ברק, במשך 10 דקות, אמרת לו מה דעתי עליו, הייתי בטוח שייתן לי סקירה, אבל היה לידי ארונוביץ' ברח, לא יכול לשמוע. אמרתי לו, איך זה יכול להיות? מי אתה אלוהים? אתם פסקתם שבמושבים וקיבוצים אי אפשר לתת שימוש חורג אם אין טבע, אם אין תוכנית בניין עיר. ונתן הוראה להרוס את כל המחסנים ואת כל מה שהיה בקיבוצים במושבים, כי אין שימוש חורג בטבע. אחרי שבוע הוא נתן הוראה לבנות מרפאות, גני ילדים, בתי ספר, בפזורה הבדואית על הגבעות, בלי טבע, בלי זה, בלי כלום. הכל בלי כלום. אמרתי, מי אתה אלוהים? מי שמחה? תמיד זה פשוט לא יאומן, איך האכיפה היא סלקטיבית. ומי אתה? עכשיו, מה הפך להיות בית המשפט העליון? בית המשפט העליון הוא גם מחוקק, כי כל פסיקה שלו תקדימית היא כמו חוק. הוא גם מבצע, הוא נתן להראות, תזיזו את הגדר הביטחון מכאן, תעבירו אותה לכאן, תעבירו כל יום דלק לרצועה, תעשו את זה, תעשו את זה, נתן להראות לממשלה. והוא גם שופט. זאת אומרת, הוא הפך להיות גוף שהיה צריך להיות רק שופט, הוא גם שופט, גם חוקק וגם חוק מבצע, גם גוף מבצע, שנותן להראות לבצע דברים כאלה, כמו נכנס. ולכן אנחנו מדינה בשלטון בגץ. לכן אנחנו מדינה בשלטון בגץ. הוא הפך להיות אחד שאני ממשיך להגדיר את זה כחוק, כאור לגויים וחושך וצרה ליהודים. אגב, ברק אמר לי שופט בית משפט עליון שהוא חבר ולא כמובן, לא נגד את זה. הוא אמר, ברק הכניס אותנו לפינות שעד היום אנחנו לא צריכים לצאת מהם בבית המשפט העליון, לפינות קיצוניות שלא היו צריכים להתערב בהם שם. וזה מקרין על בית המשפט המחוזי, כי זה הנחיות שעודות מלמעלה למטה, ולשלום, ועם זה אנחנו נגררים לאורך כל המערכת. עכשיו. נקודת בירור, כשכבר אמרתי אותה בשדולה הרבעית בכנסת, לפני כשבועיים, נראה לי. כיהודי שלומד כבר 40 שנה עם נשרים, עם גדולים,
של העם הזה, וכמישהו שגם יודע קצת היסטוריה של הציון, האיסור לעלות על הר הבית הוא נובע אך ורק מאדם אחד לצערי, מהרב קוק, יצחק הכהן קוק. כאשר הוא הבין שהציונים, שהוא אהב אותם, שהוא אוהב אותם, רצו לבנות שם בית משפט הגבוה לצדק, הוא אמר לא. ולכן הוא כתב את הפסיקה. מבחינת ההלכה, אני רוצה להרגיע מי שרוצה לעלות על הר הבית. אין שום איסור לעלות על הר הבית. אני הייתי תלמיד במשך 20 שנה של הרב יהודה גץ, רב הכותל וכל המקומות הקדושים. זאת פונקציה רצינית ביותר. אין שום איסור הלכתי לעלות על הר הבית, אז תעלו. השאלה שלי, למי אנחנו בעצם באים בטענות? למי אנחנו באים בטענות בסיטואציה הזאת? אתמול היה מפגש של סיעת הליכוד בירושלים, בחירות, עניינים, אף נציג שלנו לא היה שם. אף אחד לא מדבר עם חברי הכנסת, אף אחד לא מתמודד עם ה... אף אחד לא מציג את העמדות שלנו בפני החבר'ה האלה שעכשיו רוצים להיבחר ולייצג אותנו בכנסת. אל מי אנחנו באים בטענות? רק לעצמנו. אם לא היינו אתמול במרכז הליכוד, לא ראיתי שלט אחד, אם תרצו, שלט אחד לא ראיתי שם, אז אנחנו לא יכולים לבוא בטענות לאף אחד. מה לעשות? להרוג את ברק? חס וחלילה. אז מה לעשות? צריך להפעיל לחץ. זה שנשב פה ונקטר לא יעזור לנו. צריך לפעול. אבל דווקא אם תרצו, ממש בימים אלה השיקה מסע ציבורי שמטרתו לשנות את המצב. כלומר, אפשר דווקא, אם תרצו, ועוד בימים אלה, זה הגוף האחרון שאתה יכול לבוא אליו בטענות, הם היחידים שהרימו את הכפפה הזאת בגלוי, ומתחילים עכשיו מסע שאני מקווה שהוא יהיה מוצלח, לשים קץ למדינה בשלטון בגץ, שלמעשה ההגדרה הנכונה שלה זה מדינה שהיא הדיקטטורה של בגץ. זה המינוח הנכון. עכשיו, עניין נוסף, ברור שהמצב שבו בגץ הפך לשליט הבלעדי של המדינה הוא בראש ובראשונה מחדל של המערכת הפוליטית שמאפשרת לו להשתולל, ולהשתולל זה לשון המעטה. למשל, פרופסור יהודי שהוא גם שופט פדרלי, פרופסור פוזנר, מגדיר את ברק כפירט משפטי. ההגדרה מאוד מעניינת ושאי אפשר על הסף לבטל אותה. המחדל הוא במפורש מחדל של המערכת הפוליטית, כי המערכת הפוליטית יכולה לחוקק חוק יסוד שבחוברת שאני מניח שאחדים מכם קנו בהוצאת אם תרצו, יש ניסוח מדויק של החוק הזה. בחוברת הזאת ישנו מתווה לחוק יסוד סמכויות מערכת המשפט במשפט הציבורי. והחוק הזה יכול, ובגלל היותו חוק יסוד, מוסכם על כולם, גם על בגץ, שהוא לא יכול לגעת בחוק יסוד. וחוק יסוד שבאמצעות מספר סעיפים יחזיר את בגץ למקום הטוב והראוי שהוא היה בו, עד תחילת שנות ה-80, שדרך אגב, אז בגץ נהנה מתמיכה ציבורית ואמון ציבורי של משהו בין 95% ל-98%. והיום, חרף התקשורת האוהדת מאוד את הדיקטטורה של בגץ, בקושי האמון הציבורי בבית המשפט העליון מגיע ל-60%. ולכן, בהחלט ניתן לשים קץ לדיקטטורה הזאת, צריך רק נחישות של המערכת הפוליטית, של המחנה הלאומי, שיגיע שוב לשלטון לאחר הבחירות הבאות עלינו לטובה, אני מקווה, בתוך כ3.5 חודשים, ואז צריך לאמץ את המתווה
של אם תרצו, שניתן לראות אותו בחוברת, לחקיקת חוק יסוד שיחזיר את בגץ לממדים הראויים לכל ערכאה שיפוטית עליונה במדינה דמוקרטית, שיודעת את מקומה, שיודעת ששתי מערכות השלטון החשובות ממנה והקובעות ממנה, כי הן שואבות את כוחן ישירות מהעם, ודמוקרטיה, להזכיר, זה לא שלטון בגץ, אלא שלטון העם, שתי המערכות הללו הן המערכות שבידיהן צריך להימצא מירב הכוח וכל הכוח הפוליטי במדינה. בנושא הזה, כמו מה שדיברנו, למעשה אם אנחנו יודעים, בשנים האחרונות, כל פעם יש לנו מפלגת אווירה. ואין באמת גושים אמיתיים, ימין או שמאל, כמו שהיה פעם. למעשה מה שקורה, כמו שנתיים שלוש, יש לנו פה. למצב הזה, ואני ראיתי את זה בכנסת, אבל הרבה ישיבות שאני יושב כאן, בנושא של מסתנים, נוצר וקום. ברגע שנוצר וקום שלטוני, מי שנכנס למעשה, זה הפקידות הבחירה של המשרדים, והיועצים המשפטיים של המשרדים. מקום שאין שכל מישהו נכנס שם, אין סתם. לכן לדעתי, כל המפלגות האלה של מרכז, אני לא יודע מה זה מרכז. זה או להחזיר את ירושלים או לא להחזיר את ירושלים. מה, להחזיר רבע? אני לא מבין, לא יודע מה זה מרכז. לצערי, אחד מהצעירים, כל פעם מתבטאים, בא לנו מישהו עם ג'ל על השיער. אני צוחק כל הזמן ואני אומר, זכרונו לברכה, כן, בן גוריון ובגין לא היו נבחרים היום, היו מועמדים, לא היו בוחרים בהם. ממש לא. היו מזה, יש לו שערות כאלה, הראש שלו משקפיים של לפלף. חברים, יש לו הבעיה שלנו. חבר'ה, נוצר וקום, אני רואה את זה עם הפקידות, אני רואה את זה בוועדות. אתה יודע, אני אספר לכם סיפור. אני ישבתי יום אחד בוועדה, בנושא של המסתננים. הוא לי יושב. שר הפנים גדעון, שר ודוד צור מהתנועה. ואמרתי להם את זה בפנים. אמרתי להם, לצערי אני מעריך אתכם, מכבד אתכם, אבל צריך להצביע ליועץ המשפטי שיושב פה בוועדה. לא להצביע לכם בבחירות, להצביע לא. כי כל דבר הוא צריך אישור ממנו. זה לא מקובל, ולכן זו הבעיה שלנו. זה פן נוסף של הדיקטטורה של בג"ץ. אני רוצה רגע... יועץ משפטי היה פעם יועץ, היום הוא הקובע. הוא הקובע, היום, אתה יודע איך התנהל לך? לא יועץ, הוא קובע. אתם לא תאמינו. אמר פרידמן, אמר השר פרידמן, שהיה שר משפטים, אמר אין משילות, שר לא קובע כלום. יש חשב ויש יועץ משפטי. אם הוא עבר את הראשון, לא עבר את השני. עבר את השני, לא עבר את הראשון, את שניהם, הוא אף פעם לא עובר. חוץ מהנושא המשפטי, אני חייב, אתם יודעים, כולכם בסך הכל, אם אתם מסתכלים על התקשורת, חבורה של קיצונים. מי שבונה בנגב, אז הוא עושה גירוש של בדואים. אם אתה מתמודד עם המסתננים, אז אתה גזען. אם אתה רוצה... אני לא אומר, אני לא מסתכל להם דירות, אני לא גזען. אני אפתיע אותך, אני אפתיע אותך. רגע, יש לנו פה את אלון סגל שעולה להר הבית, ואתה פירומן, נכון? נחלחל מלחמה. מוצא חופש פולחן ומחכם לך. מר חוגי, הייתי לוקח 30 חבר'ה מאריתריאה, שם אותם ליד ביבי בשכונת רחביה, שיחיה עם 30 חבר'ה. לפני כמה שנים הגיע לאוטובוס הצבא, הביא אוטובוס של אריתריאה, הוריד אותם בעומר ואוטובוס נסע. הסתכלתי, הבאנו להם אוכל, אף אחד לא רעב, אף אחד לא הלך מטר ברגל. הבאתי אוטובוס, העמסתי אותם, שלחתי אותם לרמת אביב ג' בדרך, מתקשר אליי דוד פתל מהמלונות פתל, אומר לי, תגיד לי איפה האוטובוס שלך? אני אומר לו בדרך לרמת אביב ג' אומר, אני רוצה אותו לאילת. אמרת, אתה תשלם על האוטובוס? הוא אומר לי, כן. נתתי לו את הטלפון של הנהג, הוא התחיל להסיע אותו לאילת. התקשרתי לראש עיריית אילת, אמרתי, יש לך בדרך אוטובוס של אריתריאה, תעצור אותו. זה היה פשוט בומבוניירה שנעה ממקום למקום. אני רוצה להגיד לכם שהשופטים בדרום, ואני אומר את זה גם בתקשורת, רק שזה בשידור חי, כי אם לא, הם מקצצים את זה, הם מפחדים מהבדואים. אני יושב בדיונים בתי משפט, והשופטים מפחדים. ואמרתי יום אחד, אם אני אשים מצלמה מתחת לשולחן לשופט או לשופטת, תראו את הוויברציות של הפחד והרעדה. ולצערי הרע, הם רובם גרים אצלי בעומר, ואני אומר להם את זה בוקר בוקר כשאני רואה אותם, הם פשוט
יש פסקי דין בלתי הגיוניים, תופסים על עיניים עם 20 קילו הירואין. כמה בדרך כלל אמור לקבל, עורך דין, בין 10-15 שנה. שנה, בהתחשב בנסיבות. שאלו אותי מה זה להתחשב בנסיבות, אמרתי פחד. שנה, קיבל הבן אדם שנה. עורך דין שאתה נכון? יש פה... אני לא מכיר את פסק הדין הזה, אבל אני לא... יש תחושה כאלה. תקשיב, אני יושב בדיון, בא בדואים, מקלל את השופט. ואתה יודע מה? תכף דוגמה יותר טובה. אני בא לבן אדם, מי שלא יודע, זרקו עליי רימונים, שרפו לי מכוניות, שרפו לי צסנה, עשו לשרוף לי את הבית, הולך עם לשק כל הזמן. אני בא לדיון על מישהו שגם יהיה לרצוח אותי, וגם אני צריך להרוס לו את הבית הלא חוקי. אז יש שני שופטים, הוא ידיד לי אחרת. בא לדיון, הייתי בטוח שהשופטת היא הקדנית, כי חיכו לו וכמה ואחר, בסוף מסתבר שהיא השופטת. הוא מתחיל לקלל את התובע, הוא מייצג את עצמו, העבריין, והוא מתחיל לקלל את התובע, הוא אומר לשופטת, גברתי, תראו, הוא מדבר אליי. תעזור, כבר אין לי כוח בשבילו, בוא נגמור, בוא נתן לו, הוא לא מלומד, תעזור אותו וכו' וכו', יש לי תלונה נגדה. הולך למשפט השני, השופט, הוא אומר לשופט, שמע, אתה קומבינטור עם בדש, שהוא היה בחתונה שלך לפני 10 שנים. זה נכון, לא יודע איך הוא יודע, אבל הכרתי את אשתו. הוא אומר לו, אם אתה תיתן לבדש להרוס לי את הבית, ביום שאני אצא מהכלא, אני ארוג אותך ואת בדש. תקשיבו, איפה הוא קורה במדינה נורמלית, בארצות הברית או משהו כזה, הוא היה ישר עצור ולא רואים אותו יותר. כאילו הוא לא אמר כלום, ממשיכים את הדיון. הבן אדם, השופט פוגש אחרי שבועיים, אומר לי, תקשיב, הבן אדם מטורף, תיתנו לו יותר, תפלו בו. הוא אומר, מה פתאום? שירוג אותך. מה זאת אומרת? שירוג שופט, אולי פעם אחת מישהו יתעורר. בגלל זה אנחנו נותן לו יותר, והוא משוחרר היום. תבינו, זה המצב. בקצרה, אני רוצה לקחת שאלה לפני סיום המשך. נסמך לכם את האוזן, החום בנחל בגין בתל אביב, כולם מכירים? דרך פתח תקווה לשעבר. תקשיבו, בקיצור, קח את המיקרופון. זה הגבול בין הדרום לצפון. הרי קילומטר פחות מקילומטר זה שדרות רוטשילד. יש גבול, הנחיה ברורה. הרי הגינות בצפון העיר יותר מטופחות. המרחב הציבורי יותר מטופח מהדרום, נכון? מדוע אני לא עוברים לשם? הנחיה ברורה. אתה אמרת 30? קח 5 ליטרים, שימו אותם ברוטשילד, דרך 2 דקות. באה המשטרה, לוקחים אותם, מעבירים אותם את הגבול. הם חצו גבול, שתבין. קילומטר הלכו, מחזירים אותם בחזרה. שם הלכו 2,000 קילומטר, נסעו 2,000 קילומטר, לא החזירו אותם בחזרה. רק שתבין, תבינו איפה הצביעות במדינה הזאת. מה? לא, לא נכון, זה... מכירים את הסיפור. טוב, אז חברים, זהו, הבטחת השאלה. השאלה האחרונה, שאלה קצרה, וגם אנחנו מבקשים שההתייחסות תהיה גם קצרה. עושה רושם שיש פה איזושהי אוכלוסייה של העיתונות, אחרי בתי המשפט, הם השתלטו על סדר היום הציבורי. אחד הוא השער של על מה לדבר ועל מה לא, והשני הוא בעצם מנהל את המדינה. איך אפשר לשבור את המונופול הזה? הוא כבר נשבר במידה לא מבוטלת. למשל, בעיתונות הכתובה, העיתון הנפוץ במדינה הוא לא מעריב, הוא לא אל הארץ, הוא לא ידיעות אחרונות, הפשקביל הזה, אלא ישראל היום. הוא העיתון הנפוץ. אז בעיתונות הכתובה, בוודאי שאי אפשר לומר יותר שהיא שבויה לחלוטין בידי חוגים סמליים קיצוניים. עכשיו, ברדיו, סליחה, בתקשורת האלקטרונית המצב יותר גרוע, זה נכון, הרבה יותר גרוע, אבל גם שמה, תראו, למשל התחנה שאני משדר בה היום, לא בגלל שאני משדר בה, אלא בכלל מצבת השידורים שלה, היא מאוזנת לחלוטין. מאוזנת לחלוטין. יש ערוץ חדש, טלוויזיה, שעלה לאחרונה, ואני צופה לו להפך בתוך 2-3 שנים לערוץ הכי נצפה בארץ בענייני אקטואליה, ערוץ 20. כך שבמפורש התנועה היא בכיוון שינוי דרסטי, עד כדי כך היה לי עימות טלוויזיוני לא מזמן עם איש שלום עכשיו,
ששמחתי מאוד לראות איך הוא מתנה את צרותיו באוזניו של אראל סגל, והוא אומר, התקשורת של היום זה כבר לא התקשורת של פעם. זה כבר לא התקשורת של פעם, אנחנו כבר לא יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים בכל מקום. עוד מעט יאיר לפיד יחזור אליהם. כך ששוב, זה תהליך, אבל אני מציע גם לכולנו, לא לראות כל הזמן את החלק הריק של הכוס, אלא להסתכל על החלק שהוא לא ריק, וגם לראות את התהליך, מאין ולאן הוא הולך ובא. ובתקשורת באופן מיוחד, אני חושב שיש שינוי שמתהווה הלכה למעשה כבר כמה שנים טובות, ואני חושב שזה רק ילך ויעצים. בלי לחלוק על מילה ממה שעורך דין שפטל אמר, אני רוצה להוסיף גם נקודה נוספת. יש היום, וזה הולך ומתפשט, המדיה הלא, נגיד, בשכה. ממוסדת. הלא ממוסדת, שזה בעיקר הפייסבוק, ושם, כפי שאנחנו יודעים, יש שוויון מוחלט, ובאמת כל העם יותר ויותר נשמע. אני רק רוצה להביא ככה מנקודת המבט הקטנה שלי, של הר הבית, זה ראי שעד כמה הציבור משפיע. ראינו לאחרונה, סביב ההתנגשות ביהודה גליק, יקירנו שעוד יהיה פה הערב, אני מבין, ועוד לפני כן הרבה תסיסה סביב הנושא של הר הבית, וראו זה פלא. אם היינו מקשיבים רק לרשויות המדינה, היינו שומעים את ראש הממשלה אומר, 4 או 5 או יותר פעמים לא נשנה את הסטטוס קוו. אנחנו שומעים את ה... כאילו כולם יודעים מה זה הסטטוס קוו. שומעים את ראש השב"כ אומר את אותו דבר, מאיים עם מלחמת דת. שומעים את שר האוצר דאז, לפיד, אומר את אותו הדבר. שומעים את מפכ"ל המשטרה, אומר את אותו הדבר. את ג'ון קרי, אומר את אותו הדבר. את המלך עבדאללה. לא משנה את הסטטוס קוו. ואני שואל, שאלה תם, מי גורם העל שמאיים לשנות את הסטטוס קוו, שכל ראשי המדינה מרגישים, מתגוננים מולו, שחס וחלילה לא נשנה את הסטטוס קוו? והתשובה היא, הלב של הציבור. הציבור מאוד משפיע, ואם יש משהו ולמרות, הרי אם היינו מתחשבים רק בתקשורת, אם רק התקשורת הייתה משחקת פה תפקיד התקשורת הממוסדת, אז מרץ היו מנצחים, היו מעמידים ראש ממשלה בכל קדנציה. כן, וזה עובדה שזה לא קורה, הציבור הוא ישר ויש לו לב ישר, תנו אמון. תודה רבה לחברי הפאנל הראשונים. אני רוצה להוסיף משהו קטן. אתם לא יודעים מה החשיבות שתושבי דרום תל אביב יצאו למאבק הזה וסוף סוף הצלחנו לסגור את הגדר הזאת יחד עם החוק ולאט לאט מתחילים להוציא אותם היום. כי אם זה היה ממשיך, מדינת ישראל הייתה הולכת. אתם לא מבינים, כל חודש 3,000 איש. האנשים שלא גרים ולא חיים באזור הזה לא מרגישים את זה. עכשיו אנחנו מבינים למה ירקון מלא, כי נשים את הצרכים